לסדר בסגנון שלי, דברים שכבר נאמרו פה על ידי הרבנים. יש לנו פה בשני מישורים שונים של פעולה. יש המצב לדורות בעם ישראל, שאנחנו מצווים כל הדורות למנות מנהיגים של צאצאי בית דוד. בעם ישראל נמצא עכשיו מציאות שאין נבואה, עם ישראל בבבל וכו', עדיין, ויש גלותה, מינו אנשים שהם צאצאי בית דוד. ברור זאת אומרת שבמצווה שלנו לכל הדורות למנות מלך מבית דוד, ברור שהוא לא מותנה בכל הדברים שהרמב"ם מביא בהלכות מלכים, עם פי סנהדרין ונביא וכו', כי לא היה נבואה בכל הדורות. אז אם אנחנו היינו דנים בשאלה של מינוי מנהיגים, זאת אומרת אם היום לא יצויר שעם ישראל היה נמלך בנו, אומר, מי אתם ממליצים לנו לבחור ראש ממשלה, אם נלך בשיטה שלבחור דרך בחירות, אז היינו ודאי צריכים לחפש מישהו צאצא של בית דוד, שהוא ירא אלוהים והוא כשר וראוי לתפקיד, ולהמליץ לעם לבחור אותו. כאשר אנחנו בעצם, אז זה מישור אחד, שהוא נכון שבו לא חייבים את כל התנאים, ואפשר היה לעשות אותו. לא יצויר שיש לנו אפשרות כזאת היום, לא יודע, יש מועמדים, יש בחירות נגיד ישירות לראשות ממשלה, ואנחנו יכולים לתת המלצה לעם, אז היינו ממליצים על זה. מישור אחר, והוא המלך המשיח, אנחנו חולמים עליו ושואפים, או נאמר ככה, אני חושב שהנושא שלנו פה הוא איך מקדמים את הגאולה. אנחנו במחשבה של רוצים שהקדוש ברוך הוא כבר יביא לנו את משיח צדקנו, ואנחנו מבינים שאנחנו נמצאים בגאולה שפועלת על ידי התערותא דלתתא, שאנחנו, יש דברים שהשם מחכה שתבוא התעוררות מהעם, אז בהתערותא דלתתא שלנו אנחנו אומרים טוב, אנחנו רואים שבאמת בבית ראשון זה התחיל מנביא שמשך את שאול, או נביא שמשך את דוד, שמואל הנביא, ורק אחר כך העם בעצם מקבל. יכול להיות שבדור שלנו זה יתחיל מזה שבית הדין, סנהדרין, תבחר במנהיג המתאים, ויבוא אחר כך גם נביא ויגיד שבאמת זה מקובל על השם, ויבוא העם ויקבל איזה וכו'. אז אני חושב שהנושא המרכזי שלנו זה איך אנחנו בעצם מקדמים את הגאולה, ואיך הם מקדמים את הגאולה, פה זה שאלה כבר האם זה נכון, כי ראינו שהמשיכה עצמה, המניע שלה נאמר מפני המחלוקת. זאת אומרת שהמחלוקת זה נושא מאוד מאוד מרכזי, אנחנו רוצים מלך משיח, אבל שכל העם מקבל אותו, מלך משיח שיהיה מלחמות פנימיות ומלחמת אחים, לא התקדמנו, אנחנו לא מה שאנחנו חפצים בו. אז גם אם אנחנו אומרים, בסדר, בפירוש המשניות, כמו שהרב רנד הביא, אנחנו רואים שלא חייבים את כל התנאים, אבל את המחלוקת אנחנו ודאי מבינים שזה דבר מאוד יסודי פה שלא תהיה מחלוקת בישראל. אז לכן, לי נראה היום שגם אם אנחנו עכשיו נמצא מישהו שהוא צאצא של בית דוד, אנחנו יודעים שהוא צאצא של בית דוד, והוא נראה לנו מתאים לתפקיד, אם העם, זה יביא מלחמות בעם, אנחנו לא התקדמנו, כל מה שאנחנו רוצים זה להתקדם, להגיע לגאולה שלמה. חוץ מזה, בפשיטות, איך שאני רואה בנביאים, במלאכי, ועוד, שהנבואה תחזור, בראש ובראשונה, להרבה דברים אנחנו מחכים שתחזור הנבואה, אנחנו מחכים גם שכולנו נהיה נביאים, אבל בראש ובראשונה, כדי ליישר לנו את הנושא של מלך המשיח, כדי שעם ישראל יקבל אותו, כדי שעם ישראל יכתיר אותו באמת. היום יבוא עכשיו, גם שבית הדין, יש לו גדולי תורה והכל, אבל עם ישראל לא מקבל איזה כמוסד תורני עליון, כמנהיגות שבאמת היא המעצבת דעת קהל בלשון של היום. אז היום, גם בית הדין יחליט על מישהו, האם זה אומר לעם שהוא יקבל אותו? לא, קשה לראות את זה היום במציאות. אני כן חושב שאם תחזור הנבואה, ויבחר מישהו על פי נביא, ועם ישראל יודע כבר שאותו אדם הוא נביא, הוא נבדק על ידי בית הדין, והאדם הזה הוא נביא, והוא מכריז שפלוני אלמוני הוא באמת זה שראוי למלוך, יש סיכוי טוב שבבחירות, כמו שקודם הרב בבר, הרב ון דיבר, שיכול להיות שזה יהיה בדרך של בחירות, כי זה באמת יכול לחסוך את מלחמת האחים, אנחנו ודאי לא רוצים מלחמת אחים, אז אם יהיה נביא, ויהיה סנהדרין, ויכריזו על מישהו, ועכשיו הוא יתמודד בדרך של בחירות, ועם ישראל יגיד, טוב, אם זה מה שהנביא והסנהדרין אומרים, אנחנו חפצים בו, והוא יעלה לבחירות, זה דרך שאפשר לראות איך יכול לעלות מלך המשיח להנהגת עם ישראל, מבלי שיהיה פה מלחמת אחים סביב זה. כי בדרך אחרת קשה לראות. ולכן, כן, כולי ואולי, בדיוק, כולי ואולי, כמו שאומר הרב, אז אני חושב שצריך לנסות לכוונן לכיוון שבו
אנחנו נוכל להשיג, אנחנו רוצים גאולה, אבל גאולה שתהיה בהצלחה, לא מלחמות אחים כמו שהיה לנו בהיסטוריה, ולכן אני חושב שצריך להשקיע את עיקר המאמץ שלנו, איך גם מאפשרים שתחזור נבואה. יש כמה דברים שיכולים לעזור להשגת הנבואה, חוץ מהעבודה הרוחנית שאדם עושה. אנחנו יודעים שיונה הנביא זכה לנבואה, מתוך שעלה ברגל, מתוך השמחה שהייתה של חג הסוכות. אנחנו יודעים שיש כינוס של 60 ריבו, זה יכול להיות הזדמנות להשראת שכינה, לכן ברכין ברוך חכם ארזים. אז יכול להיות אם נצליח לזכות לעשות כינוס של 60 ריבו, זכה אותנו בהשראת שכינה, חכם ארזים. לא יצויר שיהיה לנו איפה פרה אדומה ויהיה אפשר להשיג על ידו טהרה, אז אולי על ידי הכוח הטהרה נוכל להשיג שתחזור הנבואה. אז אני חושב שמדרכים כאלה ואחרות אנחנו צריכים לראות איך אפשר לזכות שתחזור כבר הנבואה. כי אני מבין בפשיטות שהנבואה נצרכת בראש ובראשונה כדי שעם ישראל ידע מי חפץ השם שהוא יהיה מלך המשיח. ואחרי שנוכל לזכות לזה ונוכל להמליץ על מישהו, ואולי כמו שאומר הרב דניאל, נזכה שבאמת עם ישראל יקבל ונוכל לזכות למלך משיח. ברוכים תהיו.